זהו מדריך להפעלת רובוט על התוכנה MetaTrader 4. השלב הראשון שאני עושה הוא נכנס לתוכנה, בוחר בפייל, Open Data Folder, בתיקייה שנפתחת לי אני בוחר ב-MQL4 Experts, בוחר לגרור את קבצי הרובוט שלי אל התיקייה. לאחר מכן יוצא מהתוכנה, נכנס אליה שוב. בצד שמאל יש לי Expert Advisors, לוחץ על הפלוס, רואה את שם הרובוט שלי מופיע. לאחר מכן בוחר את טווח הזמן שעליו אני מעוניין שהרובוט ירוץ. למשל בחרתי 4 שעות לצורך העניין. לאחר מכן לוחץ פעמיים על שם הרובוט. יש לי שני עמודות שמופיעות לי כאן, Common ו-Inputs. ב-Common אני יכול לבחור את כיוון המסחר שאני מעוניין לסחור בו, Long, Short או שניהם ביחד. אם אני מעוניין שהרובוט יסחור באופן חי, אני לוחץ על Allow Live Trading. ב-Inputs אני יכול לשנות את הפרמטרים שלי. לאחר מכן, על מנת לאשר, אני לוחץ או על Enter או על OK במידה ומופיע לי. לאחר מכן, על מנת שהרובוט באמת יסחור, אני צריך לבחור באוטו טריידינג למעלה, לוחץ עליו, על מנת לבחון שזה באמת עובד. אני בודק ששם הרובוט שלי בצד ימין למעלה מצוין עם סמיילי מחייך.